התבקשתי להציג באופן כללי מהם אזורי חיץ, כי עבדתי על הנושא הזה מיד אחרי האסון של הכרמל. בתחילת 2011 פנו אליי מהמשרד להגנת הסביבה, אז הייתי עדיין היועץ האקולוגי של המשרד, וביקשו ממני לעשות סקירה, לראות מה קורה בעולם מבחינת אזורי חיץ, מה קיים, איך מתכננים אותם. ביקשו ממני כמובן להתמקד בנושא אזורי חיץ לאורך דרכים, משום שכפי שאתם יודעים, אלה שמתו באסון הכרמל הם היו על הדרך ולא בתוך יישוב. יצא דוח באפריל 2011, שהוא זמין באתר של המשרד להגנת הסביבה. הדוח הזה הוא כולל מפרט טכני, איך בונים, איך מתכננים ואיך בונים אזור חיץ עם מידות כמותיות. אני אציג את זה בקצרה. וצריך לומר שבמקרה, בנושא הזה של אזור החיץ, רוב המידע, או אפילו אני הייתי אומר, המידע הכי מתקדם והכי מוצלח הוא בא מצרפת. עכשיו, אני לא אומר את זה כי במקרה... ביליתי... עכשיו, יותר ממחצית החיים שלי ביליתי לשמחתי בישראל, אבל זה כמובן לא קשור. זה יצא ככה, יש כמה תחומים שהם טובים. זהו. עכשיו, כפי שאמר חנוך, ההגדרה של אזור חיץ זה אזור שבו אנחנו משנים את כיסוי הצומח, אנחנו נראה באיזה אופנים, כדי להאיט את הקצב של ההתפשטות של השריפה. זה מאוד חשוב כשאנחנו פונים לקהל, לא לתת רושם שאזור חיץ מונע, בוודאי שלא, וגם לא עוצר את השריפה. שלא יהיו אשליות, אזור חיץ לא עוצר את השריפה, במקרה הטוב, שהוא מוצלח ומנוהל נכון, הוא יכול כן להאיט את הקצב של התפשטות של השריפה. מה שמאפשר תנועה של כוחות כיבוי, פינוי אנשים, וזו המטרה היחידה של אזור החיץ. זה לא לעצור את השריפות, כמובן לא למנוע את השריפות. השריפות בארץ הן ב-100% מהמקרים תוצאה של התערבות של האדם. האוכלוסייה בישראל היא מכפילה את עצמה כל 20 שנה, לצערי השטח לא, ולכן הסיבה לשריפה היא תמשיך. עכשיו בגדול, זה מאוד פשוט, יש שני סוגים עיקרים של שריפות, של אזור החיץ, סליחה, מה שאנחנו קוראים ה-fire break, שזה אזור החיץ ללא צמחייה בכלל, אני אראה דוגמה, ואזור החיץ שנקראים ה-fuel break, שאזור החיץ עם צמחייה שאנחנו מעצבים אותה כך שכשהשריפה, כשהאש תגיע לאותו אזור, ההתקדמות של האש תהיה יותר איטית, ואז אנחנו נוכל להתערב ולהתחיל להילחם באש. במקרים רבים, האזורי חיץ הם שילוב של שני הסוגים האלה של אזורי חיץ. אתם רואים פה בצד ימין מה שנקרא ה-fire break, כלומר אזור חיץ ללא צמחייה בכלל, כאן השינוי באופי כיסוי הצומח הוא קיצוני עד כדי כך שמורידים את הכל, אפילו כאן במקרה הזה את עצבונים, זו תמונה מספרד, גם אותו דבר כאן. מה שבדרך כלל עושים במקומות בהם יש הרבה מרחב כדי לעשות את זה, עושים את זה בלב השטח, וכאן אתם רואים לפני ואחרי אזור חיץ שהוא fuel break, כלומר אזור חיץ שהוא מעוצב, השאירו באזור החיץ צמחייה מקומית שהייתה שם, בעיקר כמובן עצים, מורידים את השיחים, זה שני הסוגים של אזור חיץ שקיימים היום באזור, אזורים ים תיכונים, לא רק באגן הים תיכון, גם במקומות אחרים. הראשון, ה-fire break, אתם רואים אותו פה, הוא מאוד החלטי, משום שפשוט כאן מוצאים את כל מה שיכול להישרף, אז זה הפתרון הכי קיצוני, שהוא לא תמיד מתאים, מכמה סיבות. קודם כל צריך כן לומר שהעלות של ה... של תכנון ויישום ותחזוקה של אזור חיץ כזה מאוד מאוד יקרה. יש כמובן הרבה בעיות אירוזיה, אנחנו באזור ים תיכוני, אזור ים תיכוני, מה זה אומר? זה ככה בכל מקום, זה ים, מישור חוף, פחות או יותר רחב, ומיד ההר.
גם בקליפורניה זה ככה. אז ברגע שיש טופוגרפיה הררית, יש לנו בעיות של אירוזיה, ואם אנחנו באים ומוציאים לגמרי את כיסוי הצומח, זה יבוא. כמובן יש הרבה בעיות נופיות. והנושא הזה הוא מאוד רלוונטי בישראל, כי כבר ככה השטח פה הוא מאוד מאוד קטן, אז אם אנחנו באים ובתוך השטחים הנטועים אנחנו מתחילים למתוח פסים כאלה, מבחינת הציבור, מבחינה אסתטית, זה מאוד בעייתי וצריך להתייחס לזה. אבל היעילות כמובן היא מאוד גבוהה. הסוג השני זה ה-fuel break, אתם רואים כאן. אז כאן למעשה מה אנחנו עושים? אנחנו לא מורידים לגמרי את כיסוי הצומח, אנחנו משאירים עצים בעיקר, אבל אנחנו מדללים, אנחנו מה שעושים, שוברים את הרצף האנכי של החומר הדליק, בעיקר מורידים את הרובד של השיחים. כמובן שוברים את הרצף האופקי של החומר הדליק על ידי יצירת מרחבים בין העצים, ואז אנחנו מקבלים אזור חיץ שונה, שהוא קצת פחות אגרסיבי מבחינה אסתטית, אבל שימו לב שהוא יותר רחב מהקודם, זה המחיר שצריך לשלם אם אנחנו בוחרים בסוג הזה של אזור חיץ. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים מה עושים בעולם, אתם רואים פה שמאלה, כאן יש דוגמה שמה שעושים בקליפורניה, סביב בית, אחרי זה ניתן דוגמאות לגבי הדרכים. קודם כל, לוקחים או מתכננים אזור בלי כלום, אפילו בלי המקסחת דשא של חנוך, מוציאים את הכל. כאן, תיאורטית, אפשר להשאיר פה ושם כמה עצים, כלומר, זה לא כיסוח מוחלט, ו... בטבעת האחרון כאן אנחנו עושים דילול שהוא דומה ל-fuel break. כאן אתם רואים פה בצרפת אזור שתכננו אזור חיץ, שהוא כאן שהוא אזור חיץ מעוצב, ה-fuel break שהוא כאן הוא כבר בוצע, 10 מטרים סביב הציר הדרך, 50 מטר סביב היישוב, עכשיו, או סביב המגורים. עכשיו צריך לדעת שהאזור חיץ המעוצב וה-fuel break הוא מאוד יעיל וזה הוכח כי זה נבדק לצערי בשטח בכל האזור הים תיכוני של צרפת, גם שם יש שריפות חוזרות, אמנם עם תדירות פחות גבוהה מאשר בארץ בגלל ההבדלים מבחינת הצפיפות של האוכלוסייה, וב-2003 היה שם גל מאוד מאוד גדול של שריפות, ובמקומות בהם היו אזורי חיץ מעוצבים, מתוחזקים ומתוכננים ומתוחזקים בצורה נכונה, מצאו ש-90% מהמבנים לא נפגעו מהאש. זאת אומרת, ההצלחה היא עברה את המבחן של המציאות בסוג הזה של אזור חיץ. עכשיו, מה קורה לגבי דרכים? וזה היה המוקד של העבודה שביקשו ממני לעשות. קודם כל, מה שעושים בחול, גם בספרד, גם בצרפת, לאורך השנים, זה אך ורק אזורי חיץ מעוצבים. כלומר, לא באים ומורידים את כל כיסוי הצומח לאורך הדרכים. זה מה שנקרא fuel break. וצריך להתחשב בשני משתנים. הראשון, חנוך ציין אותו, כמובן, זה הטופוגרפיה, מאוד רלוונטי באזור הים תיכוני. האש בגדול הוא מטפס במדרון, לכן צריך בהתאם להגדיל את הרוחב של האזור חיץ, וכמובן צריך לקחת בחשבון את הגובה, את הסטרוקטורה, המבנה של כיסוי הצומח. אם יש לנו בתא או יער צפוף של אורנים, הרוחב של האזור חיץ יהיה שונה. כאן אתם רואים תחשימים. מה קורה כשאנחנו נמצאים באזור של חורש בינוני, הרוחב שממליצים לאזור חיץ מעוצב לאורך דרכים כשאנחנו עם חורש בינוני זה 10 מטרים. עכשיו 10 מטרים אולי שם זה לא הרבה, פה זה מתחיל להיות הרבה אותו דבר בגלל הבעיה של הקנימידה המרחבי. כשאנחנו מול מה שנקרא חורש גבוה, שזה בגדול היערות של אלונים סקלרופילים הירוקיה, כמו כאן אלון מצוי, אנחנו גם כבר צריכים 30 מטר,
ובמקרים בהם יש יערות של מחתנים, אורן ירושלים, אורן ברוטיה, צפופים, אז כאן צריך כבר אזור חיץ ברוחב של 60 מטר, שזה מתחיל להיות הרבה, 60 מטר בשני צדדים של הדרך. אבל צריך לזכור כאן שלא מדובר בפס של 60 מטר בלי כלום. זה פס מעוצב, ואפשר לעשות אותו בצורה מאוד, אפילו מאוד אסתטית וגם מאוד יעילה. עכשיו, המשתנה השני הוא הטופוגרפיה. כפי שחנוך ציין, האש מטפס לאורך המדרון. לכן, אם הכביש שלנו הוא כאן, בחלק התחתי של במורד המדרון, למעשה כאן בהשוואה לכביש, אנחנו צריכים להוסיף מרחק עומק לאזור החיץ, בערך 25 מטר. קודם כל, כדי לפנות פצועים, וב' כדי לאפשר תנועה של כוחות כיבוי, ואז לטפל, או להעלות את הסבירות להצליח לעצור את השריפה. עכשיו, איך אנחנו מתכננים את האזור חיץ המעוצב? אז ישבו הרבה על זה בצרפת, והם יצאו עם נתונים כמותיים שהם כך. קודם כל, קובעים את הרוחב פה בין רצועת הדרך, ממש המסלול של הדרך, לעצים הראשונים, שזה האות הדי הקטן הזה. אני רואה שעכשיו הצבעים הסתדרו. אז כאן רוצים לפחות 3 מטר. השלוש מטר כאן זה האזור חיץ ה-firebreak, כלומר, כן, סיימתי. כלומר, בלי שום צמחייה, שזה למעשה צידי הדרכים שמתחזקים, בדרך כלל זה נופל באחריות של מקס. אפשר להוריד שם את כיסוי הצומח. ואחרי זה אנחנו קובעים את הרוחב של 30 מטר כאן, במקרה של כיסוי צומח בינוני, לא של אורנים. אנחנו מודדים את הקוטר של צמרת העץ הגדול ביותר, יוצאים מזה עם זה עם ערך D, והערך הזה הוא צריך להיות המרחק המינימלי בין הצמרות של העצים שאותם אנחנו נשאיר בתוך הרצועה. כך מתכננים את האזור חיץ, מעבר ל-30 מטר, כאן אנחנו לא מתערבים כי יש לנו כבר רוחב מספיק גדול, וכשאנחנו מתכננים רצועה כזו, אנחנו גם שומרים על האסתטיקה של הנוף, ואנחנו מפחיתים את כמות החומר הדליק, מה שיפחית את העוצמה של האש, ואז נוכל להשתמש בכביש. עכשיו, התייחסות אחת לגבי ההיבטים האקולוגיים, כי אני שמעתי חברים שלי מאקולוגיה שמיד דאגו מה קורה עם אזור חיץ, זה הולך להרוס את מה שנשאר כאן. אז המצב לדעתי הוא כזה. קודם כל, העלו בפניי, אני טועה מדוע, את הנושא של מינים פולשים. זה נכון שברגע שאתם הורסים כיסוי צומח לאורך תשתית, יש תמיד חדירה של מינים פולשים, זה תמיד קורה. אבל הטיפול במינים הפולשים זה חלק מהתחזוקה של האזור חיץ, זה לא צריך למנוע את התכנון ואת היישום של האזור חיץ. לגבי הקיטוע, אומרים אזורי חיץ גורמים לקיטוע בכיסוי הצומח. זה נכון, זה גורם לקיטוע, כי ככה צריך לעבוד אזור חיץ, אבל כשאנחנו עושים אזורי חיץ לאורך דרכים, הקיטוע כבר קיים, הכביש נמצא שם. לגבי הירש של בתי גידול והכל, זה נכון שמורידים את הרובד של השיחים, אבל אם אנחנו רוצים להיות אפילו קצת תחמנים, אפשר לבוא ולהגיד שברגע שמורידים את הרובד של השיחים ושחלק מהעצים, אנחנו נקבל יותר עזבונים, ואתם יודעים שמחצית מיני הצמחים בישראל הם ברובד עזבוני, אז אפילו המגוון הביולוגי יכול לעלות. כך או כך, אני כאקולוג לא רואה סיבה גדולה, מספיק רצינית, כדי לבוא ולהגיד אסור לעשות אזורי חיץ, לאור מה שיש בתועלת של אזורי חיץ. נקודה אחרונה, וזה מאוד חשוב. ההצלחה של אזורי חיץ זה לא התכנון, זה לא הכסף, זה לא הכוונה הטובה, זה דבר מאוד שחסר הרבה אצלנו בארץ, זה המשמעת בתחזוקה של אזורי חיץ. אפשר לעשות אזור חיץ, לתכנן אותם, לבנות אותם יפה מאוד, להצליח, וכעבור קצת זמן, אנחנו פחות ופחות, אנחנו מתרחקים מהאירוע האחרון, ואז התחזוקה של האזור חיץ יורד.
אזורי חיץ לא סובלים רשלנות מבחינת התחזוקה. זה הנקודה הראשית. כשאנחנו מתכננים אזורי חיץ, לפני המיפוי, האופי והמדידות, אני ממליץ לענות לשאלה מה קורה מבחינת התחזוקה עוד 50 שנה קדימה. ומאוד קשה פה לחשוב 50 שנה קדימה, אבל זה קריטי כדי שהם יהיו יעילים. זהו, סיים. אפשר גם וגם, אבל אתה צריך לתת מענה עכשיו. אז אם אתה בא ואתה אומר, אני רוצה למשל לתעש יותר רחבי עלים, בסדר גמור, אז אתה מקדם את זה, אבל במקביל אתה צריך לתת תשובה עכשיו, מה קורה עם כל האזורים המרחבים שבהם אין אזורי חיץ ואין לך זמן, אתה צריך לתת תשובה עכשיו. אז אפשר גם וגם, זה לא סותר.